היי, שלחה לי סיפור. היא אמרה שתמיד היה קשה לה עם המושג של צניעות. קשה. היא בחורה חרדית אמנם והכל בסדר, אבל כשהייתה הולכת לקנות בגדים, חצאיות, קשה לה שיהיו קצת יותר ארוכות, היה לה קשה. כשהרב עובדיה, זיכרונו לברכה, נפטר, היא מספרת, היא החליטה לקבל עצמה קבלה. היא החליטה להתחזק בחצאיות ארוכות יותר. היא אומרת, תקשיב טוב, מרגע שקיבלתי את זה על עצמי, ראיתי באמת ניסים. תמיד לפני כן כל קנייה הייתה עורכת לי מסע, וואו, יוצאים למסע, עד שהייתי קונה, והייתי מוצאת. מאז הקבלה, אני תמיד מוצאת בחנות הראשונה כמעט שאני הולכת, הכל במבצעים. אני רואה השגחה של הקדוש ברוך הוא, אבל בואו נהיה אמיתיים. כל קבלה תופסת, אבל לתקופה מסוימת. לאט התחלתי קצת לחוות קשיים שוב פעם. נכנסתי לחנות ואני רואה חצאית, מדהימה, בדיוק מה שאני רוצה, אבל גבולית. גבולית. התלבטתי לקנות או לא לקנות, לקנות או לא לקנות. לפני הקבלה הייתי קונה, ברור, מה הבעיה? אחרי הקבלה זה לא הכי חלק. התלבטתי לקנות או לא לקנות, לקנות או לא לקנות, אני אתכופף, זה יראה גם יפה. לא, זה לא עומד בסטנדרטים הנכונים. התלבטתי והחלטתי, אני קונה. לקחתי את החצאית, הגעתי לקופאית, אני אומר, אני רוצה לקנות את החצאית הזאת, היא אומרת לי את המחיר, אני מוציאה כרטיס אשראי, נותנת לה, והיא אומרת לה, אני מצטערת, הכרטיס אשראי פג תוקפו, היום הוא כבר לא תקף. אמרתי, אין בעיה, שנייה. יש לי עוד כרטיס. באתי לשלוף את הכרטיס השני, מספרת, אני לא מוצאת אותו, שרתי אותו בבית. הרגשתי הרגשה, הנה הקדוש ברוך הוא עוצר אותי, לא, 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 לא. תעמדי בקבלה שלך, זה חזק אותי חזרה, והמשכתי בזה. קבלה זה דבר חזק. זה שומר עלינו, זה עוזר לנו. אל תחשבו פעמיים. קבלה מעשית, שתעזור לנו לעבור אתכם יותר בשלום. תודה רבה, היי, על הסיפור. ואם יש לכם סיפורים שיכולים לחזק אחרים או אתכם, תשלחו לנו. או למייל i.f.strudelfanger.co.il או לפקס שמספרו 0722-520-541, ונעביר הלאה את הסיפורים שלכם. בהצלחה.